זה בעצם נשורת של לקה של ציורים שציירתי, ואז הדבקתי אותם במחברת בגלל הטקסטורה, ונראה לי שזה גם כל מיני ניסיונות שאני עושה במחברות. אותם זה היומנים. פה איירתי ליונתן טור במעריב, כשמלאו לנשיאנו לשעבר, עוד מעט יום הולדת. עשיתי את הציור של המלכה. הכל מהכל. כן, זהו, תום, תדע, נהיה חלום להוציא את המחברות האלה, גם לשתף אנשים בחלומות שלי. יופי, שרון.